ישב אצלי בחור בן 13, לומד בכיתה ח', והבחור אומר, אני לא מבין את השיעורים, אין לי מה לעשות בכיתה, אני אין לי חברים, בהפסקות אף אחד לא משחק איתי, אף אחד לא מדבר איתי. בקיצור, גיהנום בעולם הזה. אין לו חברים, אין לו לימודים, אין לו מה לעשות בחיידר. הבחור נראה בחור מאוד עדין, מאוד חיובי, בחור עם אופי נוח, מידות טובות, לא ילד בעייתי באופי שלו, במידות שלו, גם ביררתי עליו. הוא בחור ילד עדין וטוב. והוא אומר, אין לי מה לעשות בחיידר. ומתברר כזה סיפור, וזה חשוב לדבר על זה. הבחור בעצם סובל מבעיות קשב וריכוז. בגלל שהוא סובל מבעיות קשב וריכוז, קורה לו שני דברים. דבר ראשון, קשה לו מאוד להקשיב בשיעור, אין לו ריכוז. יש לו קושי להקשיב בשיעור. דבר שני, הוא קבוע כל יום מאחר לחיידר. לא כולם, אבל חלק גדול מאלה שסובלים מבעיות קשב וריכוז, לא עומדים בלוח זמנים. זאת אומרת, זה אחד הבעיות שיש, אחד התסמונות שיש בבעיות קשב וריכוז, זה שהם תמיד מאחרים, תמיד לא גומרים בזמן, תמיד... מה אתה אומר? יש כאלה שחמש דקות, יש חצי שעה, אין לזה חוקים, אבל הם בזמן הם לא יעמדו, אף פעם. אף פעם. זאת אומרת, אם ניתן להם עצה, תקום חצי שעה קודם ותתארגן כדי שתגיע בזמן, הם יקומו חצי שעה קודם, באמת יקומו, והם בכל זאת יאחרו. זאת אומרת, זה לא... האיחורים גורמים לזה שהילד נראה בעיני חברים כילד שונה מכולם. יש עניין של תדמית, יש עניין של תדמית בתוך כיתה. הוא טיפוס משונה, הוא טיפוס שתמיד מאחר, הוא טיפוס שהוא תלמיד חלש, הוא תמיד מאחר, אז אנחנו מסתכלים עליו בתור סוג ב'. סתם מסתכלים על ילד משונה. ילד משונה לא כבוד להיות חבר שלו. זה לא כבוד להיות חבר שלו. אם הוא גם רוסי, אז עוד יותר, עוד יותר יש לו בעיה. שלא כבוד להיות... הנה, הילד, הוא ילד עדין, ילד טוב, ילד שבעצם היה טוב להיות חבר שלו סתם, כי הוא ילד טוב, ילד עם מידות טובות. אבל הצירוף של הדברים... עכשיו, לכאורה, יש פתרון מאוד פשוט. אמרתי לו, רגע, מה כולם עושים בהפסקה? מה כל הילדים עושים בהפסקה? הוא אומר, כולם משחקים כדורגל. ומה אתה? הוא אומר, אני לא אוהב ולא יודע לשחק כדורגל. אמרתי לו, תשמע, כיתה שלמה, כמה ילדים יש בכיתה שלך? 30. 30 ילדים לשחק כדורגל, אין כזה כיתה בארץ ישראל. אין כזה, תמיד יש את 10% שלא מעניין אותם ולא אוהבים לשחק כדורגל. וזה לא מושך אותם ולא מעניין אותם. לא, אצלנו בכיתה כולם משחקים כדורגל. זה לא נכון לפי דעתי. לא בדקתי את זה, אבל לפי דעתי זה לא נכון, כי יש איזו סטטיסטיקה בכל העולם, אבל הוא כל כך נעול על ההרגשה של התחייה. הרי מה הבעיה שלו? הוא מרגיש דחוי, הוא מרגיש לא רוצים אותי. אף אחד לא רוצה להיות חבר שלי. אף אחד לא רוצה לשחק איתי. פה הבעיה של הילד. עכשיו, הפתרון לכאורה מאוד פשוט. מאוד פשוט. הפתרון הפשוט הוא להגיד לילד, תיקח רטלין. יש לך בעיה של קשב וריכוז? תיקח רטלין. לא תאחר, יהיה לך הקשבה בשיעור. פתרון מאוד פשוט. הילד לא רוצה לקחת רטלין בשום אופן. בשום אופן. עכשיו, פה יש לנו שאלה מאוד מאוד מעניינת. פה יש לנו שאלה מאוד מעניינת. הנושא של רטלין, יש לו שני מצבים. לנושא של רטלין יש שני מצבים. יש ילדים, יש הורים. שחושבים שרטלין זה מזיק וממכר והורס ולא בריא ולא כדאי וכו' וכו' וכו'. ויש
כאלה שזה באמת מזיק. יש כאלה שחושבים שזה מזיק, יש כאלה שזה באמת מזיק. מה הכוונה? רטלין בעצם 20% מהילדים ממוצע, כן? 20% מהילדים הוא או לא עוזר להם או מזיק להם או שניהם יחד. יש 20% שרטלין לא טוב להם, לא פתרון בשבילהם. עכשיו, כל אותם הורים שבאים ואומרים, אני לא מוכן לתת לבן שלי רטלין, הנה, זה וזה וזה קיבלו רטלין ויצא נזק, הם צודקים. באמת זה וזה וזה קיבלו רטלין ויצא נזק, אבל זה וזה וזה הם בתוך ה-20%. אולי הבן שלך הוא 180%. אז כמו שאני אומר, יש כל יום 3 הרוגים בתאונות דרכים. עדיין מיליון אנשים נוסעים בכביש. אז באחוזים, זה אחוז קטן מאוד. עכשיו יבוא בן אדם ויגיד, זה וזה וזה נהרגו בתאונות דרכים. אני לא נוסע בכביש, אנחנו אומרים לו, כן, אבל זה וזה זה מהאחוז הקטן. באחוז הנורמלי זה לא קורה. זאת אומרת, כל דבר צריך להימדד בצורה נכונה. אז אותם הורים שבאים ומביאים דוגמאות מילדים שרטלין נזיק להם, הם צודקים לגבי הילדים האלה, לא בטוח שהם צודקים לגבי הבן שלהם. זה נזק בלתי הפיך או זה נזק... לא, הנזק אף פעם הוא לא בלתי הפיך, כי רטלין לא נשאר בגוף יותר משמונה שעות, איך שלא יהיה. החומר לא נשאר בגוף של הילד יותר משמונה שעות, בין לטב בין למוטב. ולכן ילד שקיבל רטלין, אם זה מועיל לו, אז זה מועיל לו, ואחרי שמונה שעות זה איננו, ואם זה מזיק לו, אז זה גם כן איננו אחרי שמונה שעות. הסיכון הוא קטן מאוד. הסיכון בזה שילד לוקח רטלין הוא סיכון מאוד מאוד קטן. עכשיו, יש ילדים שבאמת רטלין לא עוזר להם, לא מצליח לעזור להם. אז מנסים בצורה אחרת שנקראת קונצרטה, וגם לאלה לא כולם זה פתרון. יש כאלה שגם קונצרטה לא עוזר להם. יש תרופה שלישית שהיא לא נמצאת בסל הבריאות וגם לא נמצאת בסל הארנק. זאת אומרת, יש תרופה שלישית שמביאים אותה מחוץ לארץ, מאוד מאוד יקרה, מאוד יקרה, שעולה המון כסף, ורוב האנשים לא יכולים לשלם אותה פשוט. זה הוצאה כספית מאוד גדולה, שהיא אמורה לעזור לאלה שלא מתאים להם לא רטלין ולא קונצרטה. ולא תמיד אני יכול להציע פתרון לאנשים, תיקחו את התרופה השלישית הזאת, כי אמרתי, היא קצת בעיה במחיר שלה. לא כולם יכולים לעמוד בזה, אבל לא מדובר על משהו חד פעמים, מדובר על משהו שצריך לקחת כל יום, כל יום, כל יום, ולפעמים פעמיים ביום, וזה בעיה, זה לא פתרון כל כך פשוט. אז מה שאני רוצה לדבר, זה באמת על אותו ילד שיש לו בעיה והוא לא יכול לקחת רטלין. אני רוצה לדבר על כמה נקודות. נקודה ראשונה, צריכים להבין שאם אנחנו משאירים את זה ככה, אז הבעיה מולידה עוד בעיה. זה הפירוש. זה שהוא לא רוצה לקחת את הלין, אז חוץ מהבעיה הלימודית, נוצר גם בעיה חברתית. הילד עכשיו לא רצוי בחברה, מרגיש דחוי בחברה, מרגיש שאין לו מקום בחברה. הילד בכיתה ח' הוא צריך בשנה הבאה ללכת לישיבה קטנה. ישיבות היום לא מקבלות בחורים על סמך מבחנים. היום יש שיטה, ישיבות עובדות כמו שידוכים. זאת אומרת, מיותר הולך על ברורים מאשר על מבחנים. הם מבררים על הילד. איך הוא לומד, איך הוא בחברה, איך הוא בהתנהגות, איך הוא בעירת שמיים, איך הוא בן אדם לחברו. הם מבררים, ועל סמך ברורים נכנסים תלמידים לישיבות קטנות. במצב שלו, שהוא מבודד חברתית ולא לומד, הסיכויים שלו בשנה הבאה להתקבל לישיבה טובה נורמלית קלושים מאוד, קלושים מאוד. גם אם יקחו לו אברך שילמד איתו מאוד חזק את אותם שני דפים שצריך להיבחן עליהם לישיבה, ונניח שהוא יכול איכשהו לעבור את המבחן כניסה לישיבה, אבל הסיכויים שלו להתקבל לישיבה טובה קלושים מאוד בגלל הבירורים. הוא לא עובר את הבירורים בשלום, ופה יש לו בעיה. עכשיו, לאן הוא ילך? הוא ילך לישיבה שמקבלת כל מי שבא, העיקר שיהיה לה שמות במחשב. יש גם כאלה ישיבות. כל מי שבא. העיקר למלות את השמות, למלות את הכיתות, למלות שיהיה בכלל ישיבה.
הסוג נוער שיש שם הוא נוער בעייתי, מטבע הדברים. מטבע הדברים, אם כל מי שבא מתקבל, אז כל מי שבא היה מתקבל, בפירושו ש... ואני לוקח ילד עם דימוי עצמי נמוך, עם חוסר קשר חברתי, עם חוסר הצלחה לימודית, מכניס אותו למקום כזה, הוא מהר מאוד יהיה קורבן של חברה מושחתת, יהיה קורבן של בחורים בעייתיים. אם הוא רק יישאר שומר תורה ומצוות, זה יהיה נס. רוב הסיכויים שגם יצא נושר. אנחנו מסכנים את הילד הזה בסכנה לא פשוטה. לא פשוטה. מצב מאוד מאוד סבוך. מצב מאוד מאוד לא פשוט. מה הפתרון? מה הפתרון? מתברר שגם ילד שצריך רטלין ולא מקבל רטלין, אפשר לעזור לו. אפשר לעזור לו. אפשר לעזור לכזה ילד עם תמיכה רגשית חזקה. זאת אומרת, תמיכה רגשית חזקה בילד יכולה לפתור את הבעיה באחוז יחסית גבוה. אני לא אגיד שהוא יהיה המצטיין של הכיתה, אבל אנחנו יכולים להפוך אותו לפחות או יותר נורמלי. לילד פחות או יותר שעומד בתקן הנורמלי של בחור בינוני טוב. נגדיר את זה ככה. אני יכול להביא אותו למצב של בחור בינוני טוב, בלי הרטלין, רק עם תמיכה רגשית חזקה. זה נקודה מאוד מאוד חשובה. עכשיו, למה אני קורא תמיכה רגשית? אנחנו מדברים על ילדים כבר בגיל, על סף גיל ההתבגרות. זאת אומרת, אנחנו מדברים על ילדים בני 12-13, שהם כבר על סף גיל ההתבגרות. גיל ההתבגרות הוא גיל בעייתי בפני עצמו. הוא עצמו מייצר בעיות חדשות שלא היו קודם. בגלל שבגיל ההתבגרות הילד חי בהמון סתירות פנימיות, בהמון תסבוכים, בהמון קשיים. ונוסף גם הוא על סוננו, יש לו את הבעיות שהוא בא איתם מהגיל הצעיר, ועכשיו נוסף גם זה הבעיות של גיל ההתבגרות. זאת אומרת, הילד נמצא באיזה פקעת של חבילה של עצבים, באיזושהי פקעת מאוד מאוד קשה. הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה אף פעם לא לכעוס עליהם. גם אם הם עשו דברים שבאמת לא בסדר, גם אם הם עשו שגיאות כאלה ואחרות, גם אם הם התנהגו מאוד מאוד לא נכון, אסור לנו לכעוס על ילדים במצב כזה. זאת אומרת, מראש לדעת שיש פה רגישות, הילד הזה יש לו רגישות, אסור לכעוס עליו, בשום אופן. לא משנה מה הוא הזיק, לא משנה מה הוא עשה, לא משנה מה הוא שמע בקולי או לא שמע בקולי, הוא עשה כמו שצריך או לא עשה כמו שצריך, לא לכעוס עליו. זה הדבר הראשון שהוא נורא נורא חשוב במצבים כאלה. הדבר השני, שהוא עוד יותר חשוב אפילו מלא לכעוס, זה לא להראות לילד אף פעם אכזבה. זאת אומרת, אסור לי לתת לילד הרגשה, הייתי רוצה שתהיה ככה, אני מאוכזב שאתה ככה ולא ככה. הייתי רוצה שתתנהג ככה, הייתי רוצה שיהיה לך הישגים כאלה, הייתי רוצה שתצליח בזה, הייתי רוצה... כל מיני דברים שהייתי רוצה ולא קיבלתי, וזה מהווה בשבילי אכזבה, יש לי אכזבה מהילד, אסור לי להראות לילד אכזבה. אסור להראות לילד שאני מאוכזב ממנו, אסור להראות לילד שאני חיכיתי ממנו שיהיה משהו אחר. זה נושא, לא להראות אכזבה לילד, זה נושא מאוד מאוד קשה. כי בעצם לנו כהורים יש בעיה, אם הילד שלי לא מוצלח, באיזה מקום, אז אני לא מוצלח. זאת אומרת, אני לא מספיק מוצלח שיהיה לי ילד מוצלח, ככה זה הולך אצל בן אדם. אני גם לא מספיק מוצלח, כי למה יש לי ילד לא מוצלח? זה פוגע באגו של הבן אדם, ההרגשה שהילד שלו לא מוצלח, כמו שכשיש לי ילד מאוד מוצלח, אני מרגיש, הבן הזה נותן לי כבוד.
הנה תראו איזה ילד יש לי, תראו איזה הצלחה יש לי עם הילד, אז ההצלחה עם הילד כמו שהיא מרימה לי את האגו, אז חוסר הצלחה עם ילד מורידה לנו את האגו. אז יש לנו בעיה איך לא להראות לילד אכזבה, כשבעצם יש לנו אכזבה מאוד מאוד קשה. אכזבה נוספת שיש לנו הרבה פעמים, הרבה פעמים אנחנו בדמיון בונים ציפיות מילד. אני מראש מדמיין מה יצא מהילד שלי, מה יהיה הילד שלי, איך הוא ילמד, איך הוא יתקדם, איך הוא יצליח, והילד לא תואם את הדמיון של הציפיות שלי. אני מצפה ממנו למשהו, והילד לא מסוגל לתת לי את מה שאני מצפה ממנו. הבעיה השלישית היא כאשר הילד יש לו בעיות שגם לי כילד, שאני הייתי ילד בתור, היה לי גם את הבעיות האלה. הרבה פעמים לאבא בעצמו, הרי רוב הבעיות של ילדים זה תורשה. רוב הבעיות של ילדים זה תורשה מההורים. אז הרבה פעמים אבא בעצמו חווה את הבעיות האלה כילד בעצמו. והוא או התגבר עליהם או סבל מהם. יש שני מצבים. יש אחד שהיה לו את הבעיות האלה פעם באה אליי בחורה, בת 20, ואני שמעתי את הבעיות שלה, אמרתי לה, תשמעי, את צריכה רטלין וזה יעזור לך. תקחי רטלין, תלכי לרופא שייתן לך 10 מיליגרם ליום למשך שבועיים, תראי אם זה עוזר לך, אם זה עוזר לך, תעשי אבחון יותר רציני, יותר... אבל קודם תעשי בדיקה. תקחי שבועיים רטלין, 10 מיליגרם ליום. אבא שלה ישב בחדר ואומר לי, לא, לא, היא תיקח 20 מיליגרם ליום. אמרתי לו, תשמע, לא מתחילים ב-20. כשעושים ניסיון בדיקה, מתחילים ב-10. אם זה הולך, הולכים הלאה. לא, קופצים ישר ל-20. הוא אומר, לא, היא תיקח 20, ואני אשבור את הכדור ל-2, חצי בשבילי, חצי בשבילה. 10 בשבילי, 10 בשבילה. גם לי יש את הבעיות שלה, והיה לי תמיד את הבעיות שלה. רק כשאני הייתי ילד, אבא שלי פתר את הבעיות עם מכות. אני קיבלתי מכות רצח, והוא הכריח אותי ללמוד כמו שצריך ולא לאחר ולבוא בזמן. וכל הבעיות שלי, אבא שלי הלך עם מכות. וככה הוא התגבר על הבעיות שלי, אבל הם נשארו עד היום. והיום אין מי שייתן לי מכות. והנה עכשיו גם הבת שלי, אז בואי, תיקח רטלין, אני אקח חצי. אבא זה בעצם, לא כל אבא קיבל כאלה מכות, אבל התופעה של אבא שהוא בעצמו גם סבל חברתית, גם סבל לימודית, גם היה לו קשה, גם כל מיני דברים. אני מכיר אחד שהוא היום מרצה בטכניון, הוא פרופסור. הוא אומר לי, אני הייתי קשב וריכוז. הוא אומר, שהייתי צריך לעשות עבודת דוקטורט, לקח לי 4 שנים, שלוש שנים היה, זאת אומרת, שנה עשיתי את העבודה ועוד 3 שנים לקח לי לגמור אותה. הוא לא הצליח לגמור. אחת התסמונות של הבעיה הזאת, שהם עושים משהו ולא מצליחים לגמור. כל מה שהם עושים, זה לא פשוט הדברים האלה. ואדם יכול להגיע לכל תוצאה, אבל הוא עובר איזושהי מערכת לא פשוטה ולא קלה. עכשיו, מה שקורה, התכונה שלנו שבין כל אדם שזוכר את מה שעבר עליו בילדות, את מה שהוא סבל, מה שהיה לו קשה, אומר דבר אחד, לבן שלי זה לא יקרה. זאת אומרת, מה שעבר עליי לא יקרה לבן שלי. אני אגן עליו, אני אשמור עליו, אני אעזור לו, שלבן שלי זה לא יקרה. והוא עושה מה שהוא יכול, בשביל לגדל את הבן שלו טוב, אחד שגדל בלי צעצועים, הוא יקנה לבן שלו צעצועים. אחד שקיבל יותר מדי מכות, הוא לא ייתן לבן שלו מכות. כאילו הוא אומר, לבן שלי לא יקרה מה שקרה לי. הבן שלי לא יסבול מה שאני סבלתי. לי לא היה חברים, לבן שלי יהיה חברים. לי לא היה זה, לבן שלי... הרבה פעמים בן אדם כאילו רוצה לפצות את עצמו על הסבל של עצמו דרך הבן. זאת אומרת, מה שאני סבלתי בילדות, אני רוצה עכשיו לפצות את עצמי על מה שאני סבלתי דרך הבן. ממני לא יצא, מהבן שלי יצא מה שממני לא יצא.
מה שאני לא הצלחתי, הבן שלי יצליח. מה שאני סבלתי, הבן שלי לא יסבול. ואז הוא מצפה מהבן להביא תוצאות מסוימות שונות מהתוצאות שהיו לו. והבן לא מביא, ואז נוצרת אכזבה מאוד קשה ומאוד עמוקה ומאוד לא פשוטה. מאוד לא פשוטה. וכשאנחנו משדרים לילד אכזבה, כשאנחנו משדרים לילד אכזבה, מבחינת הילד זו פגיעה רגשית. צריך לדעת, שידורי, עכשיו לא צריך, אכזבה זה לא מילים. אכזבה זה לא מילים שאני אומר לו, אני מאוכזב ממך, חשבתי שתהיה ככה, בסוף יצאת ככה, חשבתי שתהיה ככה. אכזבה זה לא מילים. אכזבה זה שידורים, שידורים, אני משדר רגש. לא תמיד, לא תמיד המערכת הרגשית היא רק במילים ובהתנהגות. הרבה פעמים אנחנו משדרים. מישהו אומר משפט, בדיחה, שבעיניי זה בדיחה תפלה, לא מוצא חן בעיניי שהוא מדבר בצורה כזאת. אני יכול להגיד לו, תשמע, ככה לא מדברים. אני יכול לעשות כזה פרצוף, שהוא יבין שאני לא מרוצה ממה שהוא אמר. בלי להגיד לו כלום. זה שידור, אני משדר לו את המורת רוח, אני משדר לו שאני לא מרוצה, גם בלי מילים. גם אכזבה, הרבה פעמים ילד חש שאבא מאוכזב ממנו, למרות שאבא במילים לא אמר אף מילה של אכזבה. יש דבר כזה של שידורי אכזבה. למה אני אומר את זה? כשאני אומר לא לתת לילד אכזבה, זה לא רק לא להראות לו אכזבה, אלא בעיקר לא להרגיש את זה באמת בתוך עצמנו. אסור לנו בתוך עצמנו להסתובב עם תחושה של אכזבה. אנחנו צריכים להגיד לעצמנו, אנחנו נקבל אותו כמו שהוא. מותר לילד להיות מה שהוא, מותר לילד שיהיה לו קשיים, מותר לילד שלא כך יצליח, לא קרה כלום. לא קרה כלום. יש לי חבר שיש לו 7 ילדים. כולם מצוינים ממש. הבן הגדול היה בחור הכי טוב בישיבה הכי טובה. והבנות כולם התחתנו מאוד טוב, הקימו בתים, בעלים נפלאים. והיה לו בן אחד בעייתי. היה לו בן אחד בעייתי. כל הילדים האחרים היו משהו מיוחד מוצלח. הבן הבעייתי הזה עכשיו חיתן, הייתי בחתונה, כל החברי כנסת היו בחתונה, כל ראשי ערים, אמרתי לו, באיזה ילד שלך אחר יבואו כל אלה לחתונה? הוא שהיה בעייתי, הוא הצליח יותר מכולם, הצליח מבחינת קריירה, לא מבחינת תורנית כמובן. אז אנחנו אף פעם לא יודעים מה בסוף יצא מכל ילד ולאן זה יגיע. לאן זה יגיע. אנחנו לא יכולים להראות לילד שאתה אכזבה, אנחנו צריכים להראות לילד שאני מקבל אותו כמו שהוא. זה תמיד נכון, אבל בילד שיש לו את הקושי הזה של בעיות קשב וריכוז, שאין לי את הפתרון של הרטלין, הנושא הזה של התמיכה הרגשית, והאלף בית של תמיכה רגשית, זה לא לשדר אכזבה. זה אלף בית של תמיכה רגשית, זה עוד לא מספיק. זה רק אסור מרע, זה עוד לא עשה טוב. רק בחלק של סור מרע צריך ממש להיזהר בתוך עצמנו, לא לתת בשום אופן לילד תחושה של אכזבה. מזה צריך מאוד מאוד להיזהר מהנושא הזה. כן. לפעמים במשפחה יש כמה ילדים שאחד מסתכל ורואה על התואר התלמיד אתה לא כעס, אבל על עליי כן כעסת, על אותו דבר שהוא עשה. אם אני עושה, באמת נניח שאני מצליח לא לכעוס עליו, אבל על אחרים נגיד לא קרקע, מה יהיה פה? תראה, זו שאלה נכונה. זו שאלה נכונה. אבל אני חושב, יש מושג שלילדים יש חוש ריח. לילדים יש חוש ריח לראות את האמת. ילדים יש להם חוש ריח מיוחד שהם רואים את האמת. זאת אומרת, הילדים מזהים שהילד הזה יותר קשה לו מאשר אחרים. הם מזהים את זה. הם מזהים שהוא יש לו קושי מסוים, והם מבינים שאתה לא כועס עליו בגלל
שיש לו קושי מסוים, הם מבינים את זה מצד אחד. מצד שני, יש את הקנאה הנורמלית של בני אדם, שגם אני מבין, אני מקנה. זה שני דברים שהם לא סותרים אחד את השני. צלצלה לי בחורה לפני 20 שנה, לא היום, לפני 20 שנה, צלצלה לי בחורה שהדודה שלה חולה בסרטן. מצב כבר לפני הסוף. היא התנדבה לשבת עם הדודה בבית חולים לילה לילה כדי להיות איתה, כי המצב שם היה כבר לפני הסוף. באה אימא שלה, של אותה בחורה, וקנתה לאותה דודה מחשב נייד, כדי שהיא במיטה, אין לי כבר מסכנה, לא יכולה כלום לעשות, לפחות את החודש האחרון שנשאר לה לחיות, שיהיה לה מחשב נייד, שיהיה לה הרגשה טובה. והילדה אומרת, אני מתפוצצת מקנאה, למה עד לפני 20 שנה מחשב נייד היה רק לעשירים, לא לאברכים וכאלה דברים. אז היא אומרת לי, אני מתפוצצת מקנאה, למה לה יש מחשב נייד ולי אין? אמרתי לה, את לא מתביישת, נבעת באישה שהולכת למות, אישה שמתייסרת בייסורים נוראים, אישה שנמצאת בכזה מצב, את מקנאת בה? מה שייך לקנא בכזה אישה? מה שייך לקנא? היא הרי, היא אישה צעירה שעוברת את הדבר הכי גרוע שאפשר לעבור בעולם הזה. אז את שייך לקנא בגלל מה? אבל זה האמת, זה התכונה שלנו. זה התכונה של בני אדם, שגם כשרואים מישהו כזה, עוד מקנים בו. למה יש לו מחשב נייד ולי אין? זה תכונה. ולכן כשהילד שלך אומר, למה לא אתה מבטר ועליי אתה צועק, למה לא, אותו לא הנשת ואותי כן, הוא מקנה, ולכן הוא שואל את השאלה הזאת, אבל בתוך הלב הוא מבין. אתה לא יכול להסביר לו, אתה לא יכול להסביר לו, אתה יכול להגיד לו, יש לי את השיקולים שלי בכל דבר, מה אני עושה ולמה, ותן לי לנהל את הדברים איך שאני מבין. יש לי את השיקולים שלי, בלי להסביר למה. הוא מקנה, ונגד קנאה במקרים מסוימים, אין לנו פתרון. אין לנו, לא כל בעיה יש לנו פתרון, כן? אם יש לך ילד מאוד מוכשר וילד פחות מוכשר, אז הוא גם מקנה, מה תעשה? אם ילד גבוה וילד נמוך, אם יש ילד יפה וילד מכוער, ילד רזה, ילד שמן, יש לך כל מיני תופעות שילד מקנה, אין מה לעשות. אנחנו צריכים להבין שזה, אני לא יכול לפתור את הבעיות האלה. אני לא יכול לפתור אותן. אבל לחשוב שהילד ירגיש שאני עושה כאן אפליות, זה לא יקרה. הסכנה הזאת שהילד יחשוב, הוא אוהב אותו והוא שונא אותי, ולכן הוא איתו מתנהג אמיתי ככה, זה אין סכנה, כי הילדים כן יש להם חוש ריח לדעת את האמת. ההפך, ילדים מזהים בעיות הרבה לפני שאנחנו מזהים. אנחנו כמבוגרים עוד לא מזהים את הבעיה, אתה יכול לראות בתוך חברה, בתוך כיתה, שפתאום ילד ככה כולם לא סובלים אותו, לא רוצים אותו, שאתה בתור מורה אתה לא מזהה שום בעיה עם הילד הזה. הילדים כבר זיהו. יש סיפור, אני לא יודע אם סיפרתי לכם את זה, יש סיפור שבחוץ לארץ היה דרשנים, שהיו מסתובבים בתי כנסת לפני המלחמה. היו דרשנים שהיו מסתובבים בתי כנסת ואומרים דרשה, ואחר כך היו משלמים להם, אוספים כסף מהציבור, דמי דרשה זה היה נקרא, וככה היה להם פרנסה כזאת, להיות דרשן. אז פעם בא לבריסק דרשן ובא לגבי ואומר שהוא רוצה בשבת בבוקר לפני קריאת התורה לדרוש. אומר לו הגבי, אצלנו אף דרשן לא יכול לדרוש בלי רשות מהרב. תלך לרב, אם הוא ייתן לך רשות, אתה דורש. טוב, אז הוא הלך לרב, לבריסקירוב, ואמר לו שהוא רוצה, הוא דרשן, והוא רוצה לדרוש בשבת, והרב אמר לו, כן, אני נותן לך רשות. אז הוא התפיס מודעות שבשבת, לפני קריאת התורה, בית כנסת זה וזה, יהיה דרשה של הרב הגאון הזה. בליל שבת, אחרי התפילה, הרב קורא לגבי ואומר לו, הבן אדם הזה צריך מחר לדרוש, אל תיתן לו לדרוש. אז אומר לו, למה? הוא אומר, יש לי חשד שהוא לא לגמרי נורמלי. הוא אומר, אבל הרב נתן לו רשות? אז הוא אומר, כן. אז הוא אומר, אם הרב נתן לו רשות, איך אני יכול להגיד לו לא? הוא התפיס מודעות, קיבל רשות, התפיס מודעות. כמו שראו, הוא כבר קנה את הכרטיס, אני לא יכול להגיד לו לא. אומר לו, הרב, אתה תעשה מה שאני מבין, אני אומר לך את דעתי, לא אכפת לי, תעשה מה שאתה מבין. טוב, מגיע הזמן, הדרשן הזה עולה לדרוש,
ודיבר מאוד יפה, משהו מיוחד, ממש משהו מיוחד יפה, אבל אחרי 10 דקות של דרשה מאוד מאוד יפה, פתאום הוריד את הנעליים, נעמד על השולחן והתחיל לרקוד, כמו אחד לא נורמלי. ואז ראו שבאמת הבן אדם לא כל כך נורמלי. ניגש הגבאי לרב ושואל הרב, יש לך רוח הקודש? איך אתה ידעת שהוא לא נורמלי? אומר לו הרב, לי אין רוח הקודש. אני ביום שישי ראיתי אותו יוצא מהמקווה וכל הילדים רצים אחריו ברחוב. אומר ככה ביידיש, קינדר שמקן, ילדים מריחים. אומר, ילדים יכולים להריח משוגע עוד לפני שאנחנו צריכים לראות אותו עוקד על השולחן, לדעת שהוא משוגע. ילדים מריחים מהרגע הראשון, הם מריחים מהמשוגע של העיר. ככה, זה תכונה של ילדים. ולכן ילדים כן מריחים את זה. עכשיו, עד עכשיו דיברתי על סור מרע. זה לא מספיק הסור מרע. אני צריך הרבה עשה טוב. עשה טוב זה אומר לקחת כל דבר קטן שהוא עושה ולשבח אותו ולפאר אותו ולרומם אותו כאילו הוא עשה מי יודע מה. דוגמה, אני אומר לילד, לך למכולת, תביא לחם וגבינה וחלב. הוא הולך למכולת, מביא לחם, גבינה וחלב. אני אומר, יופי, כל הכבוד, עשית בדיוק מה שאמרתי לך, באת בזמן, הלכת בזמן, הבאת עודף כמו שצריך, מאוד יפה. מה מאוד יפה פה? זה מעשה מאוד פשוט, מאוד נורמלי, אין פה שום דבר. אבל אני משתמש עם שטות כזאת בשביל לשבח אותו. אני מבקש ממנו מה שהוא עושה, אני תמיד משבח אותו, אני תמיד אומר דברים טובים. אני תמיד אומר ששרים זמירות שבת, אני מאוד נהנה מאיך אתה שר. זאת אומרת, מכל דבר שיש בבית, אנחנו נותנים לו הרגשה של קומפלימנטים, של משבחים אותו. אבל אם ילד אומר, אני לא רוצה, קשה לי, אני לא קורא ספרים. בוא נספר סיפור, אני לא מספר סיפור. לא הבנתי. הילד, אנחנו דווקא רוצים לפתח אותו, אבל ילד, הוא לא משתף פעולה. הוא אומר, אני לא רוצה. אני קורא ספרים טוב מאוד, אבל אני לא רוצה לספר. איך אפשר לפתוח? אז עוד הפעם, אני לא יכול להתעקש איתו על הדבר שהוא לא רוצה, אבל אני יכול למצוא דברים אחרים שהוא כן רוצה ולהשתמש איתם. אני אקח את מה שהוא כן רוצה, לא את מה שהוא לא רוצה, ואני אשתמש איתם כדי לשבח אותו. עכשיו, ברגע שהילד יקבל תמיכה רגשית חזקה, הוא יקבל ביטחון עצמי. נכון, למה? למה הוא מתבייש? כי אין לו ביטחון עצמי. אין לו ביטחון עצמי. אבל זה שהוא כן יודע, הוא... זה לא משנה, זה לא משנה. ביטחון עצמי לא קשור לאמת. יש אנשים שלא יודעים כלום, ויש להם ביטחון עצמי. יש אנשים שיודעים הכל, ואין להם ביטחון עצמי. זה שני דברים. אני זוכר, היה לי שאלה בהלכה. נכנסתי לאיזה רב, שהוא היה גאון, שידע את כל התורה כולה בעל פה. ממש גאון. השאלה הייתה שאלה קצת מסובכת. אז אמרתי לו את השאלה, שאלתי אותו. אז הוא אומר, אני לא עונה על כזאת שאלה, זו שאלה קשה. תלך לרב הזה והזה, הוא יענה לך. הלכתי לאותו רב שהוא שלח אותי, והוא ענה לי. אחרי שהוא ענה לי, אני חוזר אליו, אז עוד לפני שדיברתי, איך שנכנסתי הביתה, אז הוא אומר לי, אני אגיד לך מה הוא אמר לך. הוא אמר לך שבספר הזה כתוב ככה, ופה כתוב ככה, ופה כתוב ככה, ופה כתוב ככה, ואמר לי את כל מה שהוא אמר, ובסוף הוא אמר לך שזה ההלכה. אז אמרתי לו, אם אתה הכל יודע, אז למה לא... למה שלחת אותי אליו? למה לא... בדיוק, אתה צודק, אתה ידעת להגיד בדיוק מה הוא יגיד. אמרתי לו, אז למה לא ענית לי ישר? הוא אומר, אין לי אומץ. אני הכל יודע ואין לי אומץ. זאת אומרת, שאלות קשות, אין לי אומץ לפסוק. סיפר לי אחד שהוא היה מאוד מאוד קרוב עם הסטייפלר. אברך, היה מאוד מאוד קרוב עם הסטייפלר, היה ממש מאוד מקורב אליו. אז הוא סיפר לי שהסטייפלר יום אחד שאל אותו, אולי אתה נוסע איזה יום לירושלים? ברגע שהוא שאל אותו ככה, אז הוא אמר לו, כן, כן, בדיוק מחר אני צריך לנסוע, למרות שזה לא היה נכון, אבל הוא הבין שהוא צריך ממנו משהו, אז הוא אומר לו, כן, אני מחר צריך לנסוע. טוב, אם אתה נוסע לירושלים, האם אתה מוכן להיכנס בשבילי לרב אלישיב? אומר לו, כן, בשמחה, למה לא? אומר לו, תראה, יש לי שאלה בהלכה.
ואני רוצה שתשאל את הרב אלישיב בשבילי שאלה בהלכה. אומר לו, טוב, אומר, אני אגיד לך את השאלה. אז הוא אומר לו, תראה, השאלה שלי היא כך וכך. וכשאתה תבוא אליו ותשאל אותו את השאלה הזאת, הוא יענה לך כך וכך. ואז תגיד לו, על מה שהוא עונה, יש לי שאלה חדשה כך וכך. ואז הוא יענה לך כך וכך. ואז תשאל אותו, בקיצור, 5-6 שאלות ותשובות, הוא אמר לו מראש, אתה תגיד ככה, הוא יגיד לך ככה. תגיד ככה, הוא יגיד לך ככה. ואחר כך, אחרי 6 כאלה, הוא אומר, עכשיו יש לי שאלה אחרונה שאני לא יודע מה הוא יגיד, ואת זה תביא לי. זה אני רוצה את התשובה. והוא אומר, הוא נסע לירושלים, הוא נכנס לרב אלישיב, זה היה בדיוק ככה. הוא שאל אותו, אז הרב אלישיב ענה לו משהו, אמר שהוא יענה, ואז הוא שאל אותו מה זה. הוא אומר, הכל היה מדויק. אז הנה, זה דוגמה של בן אדם שיש לו אומץ, והוא יודע, חוץ מפרט אחד שהוא היה צריך לשאול, בסדר. זה שני סוגי אנשים, יש אנשים שיודעים, אבל אין להם אומץ לפסוק, אין להם אומץ להגיד. אז לפעמים ילד אין לו אומץ, הוא יודע הכל ואין לו אומץ. למה? כי יש לו בעיות רגשיות. בוא נעזור לו. בוא נעזור לו בבעיות הרגשיות. בוא ניתן לו המון קומפלימנטים. בוא נימנע מאכזבות, נימנע מביקורת, נימנע מכעס. יש פה איזו חבילה שאני נותן לילד תמיכה רגשית חזקה. עכשיו אני רוצה להעיר על זה. לא לכל הילדים כדאי לעשות את זה. זה נשמע נורא יפה. אבל לא לכל הילדים כדאי לעשות את זה. כי אני בעצם, יש כאן גם צד מזיק. זה בעצם לגדל ילד על איזה פינוק, על איזה פינוק שקצת מפריע לו לכושר ההתמודדות. יש כאן שני צדדים למטבע. אבל בילד שיש לו בעיות כאלה, שהמצב הוא קיצוני לצד הגרוע, אז התמונה היא אחרת לגמרי. פה אני כן צריך לעזור לילד. אני כן צריך לעזור לו להוציא אותו מהקושי הקיצוני הזה. הילד הזה נמצא בקושי מאוד מאוד קיצוני. אתם צריכים להבין, ילד עם בעיות קשב וריכוז, זה לא לתאר מה עובר עליו לפעמים. גם אנשים מבוגרים לפעמים עוברים, רק אנשים מבוגרים מפתחים טכניקות. אני עכשיו פגשתי סיפור של שלום בית. יהודי עם מידות טובות משהו מיוחד. יהודי תלמיד חכם. יהודי מוכשר משהו מיוחד. נשוי עם אישה גם כן מוכשרת, מוצלחת. והמצב שם היה קטסטרופה. שלום בית אי אפשר לתאר. אי אפשר לתאר. לקח לי שנה להבין מה הבעיה. כי ראיתי אדם שהוא כולו מצוין, אין לו שום חיסרון. ראיתי אישה שגם אין לה חיסרון. לא אומר, אין שום חיסרון כאן, נורמלי. לקח לי שנה להבין דבר מאוד מעניין. דבר מאוד מעניין. הבן אדם הזה אדם נפלא חוץ מדבר אחד. יש לו בעיות קשב וריכוז. הוא פיתח טכניקות איך להתגבר על הבעיות האלה. הוא לומד עם כתיבה, הוא לומד עם... יש לו כל מיני טכניקות איך ללמוד, והוא תלמיד חוכם גדול והוא אומר שיעורים והכל. אבל יש לו את הבעיה. אבל הכל הוא פיתח טכניקות, אדם מאוד מוכשר, פיתח טכניקות איך לשרוד עם הבעיות שלו. עכשיו, בקשר שלו עם אשתו, כל מילה טובה שהוא אומר לאשתו, כל דבר טוב שהוא עושה עם אשתו, יש לו טכניקה איך לעשות את זה, אז מה קורה? הוא תמיד חוזר על אותם מילים, ותמיד חוזר על אותו דבר. הוא אף פעם, לאשתו אין הפתעות, אם מראש יודעת שפה הוא יגיד לה ככה, ופה הוא יגיד לה ככה, ופה הוא יגיד לה ככה, זה כבר, יש טבלה מסודרת, היא כבר לא יכולה לעמוד, נמאס לה. נמאס לה כל הזמן, היא רואה בן אדם שבא אליה, עם, כמו שאומרים, עם טבלה מסודרת, ורק צריך לסמן וי במשבצות של הטבלה, מה הוא עשה. אבל היא יודע בדיוק מה הוא יגיד, למה אתה הוא יגיד. בדיקת חמץ אצלהם בבית, היא יודעת באיזה שעה זה יתחיל, באיזה שהיא ייגמר, באיזה סדר הוא ילך. היא יודעת להגיד לי בדיוק כל שנה אותו דבר. ואכילת מרור, איך הוא יאכל את המרור וכמה מרור, ומה הוא ירגיש באמצע ומה הוא יעשה. היא אומרת, היא תיארה לי את החיים שלה איתו, הכל מסודר עם טכניקה. הוא פיתח טכניקות, איך לסדר את הדברים, והיא מרגישה שבעצם הוא שקרן. מה פה הוא שקרן? הוא, כל הטוב שלו אליי זה מזויף, זה לא אמיתי. למה? כי איך זה יכול להיות שזה טקס קבוע, בדיוק כל דבר, בדיוק, ממש בדיוק. והיא לא מבינה, היא לא מבינה שהוא לא שקרן, אלא זה טכניקה של הישרדות. זה טכניקה של הישרדות שילד עם בעיות קשב וריכוז. עכשיו, זה ילד עם בעיות קשב וריכוז, שהוא מאוד מוכשר, אבל יש לו אח יותר מוכשר ממנו.
שההורים כל הזמן ישבו אותו עם האח שלו ושידרו לו אכזבה. והוא היה חייב לשרוד ולהצליח ולהיות טוב למרות כל הקושי הקיצוני הזה. ואז הוא פיתח טכניקות של הישרדות. והיום זה קטסטרופה. היום זה קטסטרופה מה שהולך שם בבית. זה אי אפשר יותר, ואני לא מצליח לעשות שם שלום בית. לא מצליח, בשום אופן. האישה לא יכולה לקבל את, את ההתנהגות הזאת. והוא לא מסוגל להיות תקשר איתה בשום צורה אחרת. מסכן. אבל לא מסוגל. הכל בגלל שהוא התרגל שכל החיים הולכות עם טכניקות מסוימות. כל מה שמדברים איתו הוא כותב, אחרת הוא לא יודע. יש לו בבית אלפי דפים כתובים, מחברות שלמות, כתובות, מחברות. היא משתגעת מכל הסיפור הזה. אבל כל היחסים איתה. מישהו פעם אמר לו, ביום שאשתך הולכת למקווה, שהיא חוזרת למקווה, תקנה לה איזה מתנה, איזה משהו קטן, כי יהיה לה הרגשה טובה. אז הוא קנה שוקולד, איזה חבילת שוקולד. 25 שנה כל פעם אותו שוקולד בדיוק. ואי אפשר לשנות את זה, כי הוא מסכן, הוא לא יכול אחרת. לא, לא, הבעיה של האנשים האלה, הבעיה של האנשים האלה שאין להם, הם מתבלבלים מול המציאות ולא מסוגלים לתפקד, וכשיש להם טכניקה מוכרת, אז הם מתפקדים דרך הטכניקה. אתם יודעים שאני מתכוון. יש להם טכניקה מוכרת, אז הם מתפקדים עם הטכניקה המוכרת שלהם. ואין להם את הטכניקה, אז הם משותקים. הוא לא מצליח לקרוא אותה כי הוא עסוק בלהגן על עצמו. לא, הוא לא יכול. הוא לא יכול. תראה, אני אסביר לך, יש אנשים שהולכים על חבל. זה אומנות כזאת, ללכת על חבל מעל תאום. הוא יכול לעשות את זה רק בתנאי אחד, שהוא מצליח להגיע ל-100% ריכוז בהליכה על החבל. אם תגיד לו, שים נגן באוזן, תלך על החבל ותשמע נגן, הוא לא יצליח. כי הוא חייב להיות ב-100% ריכוז. את הריכוז שצריך זה בשביל ללכת על החבל, הוא צריך בשביל לתפקד כל יום. אתה מבין איפה הוא חי מסכן? הוא חי בעולם בעייתי מאוד, הוא לא יכול לעשות שום פעולה פשוטה שאנחנו עושים בלי ריכוז מלא. אבל איך הוא מתנהג עם ילדים? בדרך כלל ילדים... הכל תקסים, הכל תקסים. הכל תקסים קבועים, הכל לפי תקסים. הכל יהיה לזה משהו אחר, אתה לא יכול. זהו, זה הפלונטר שיש לו בחיים, נכון? זה מה שאני אומר, יש לו פלונטר בחיים. זה בגיל 55 להתחיל לקחת ריטלין, לא יודע. מה? לא יודע, זה בעיה, זה בעיה, אבל אני בא להגיד שזה בעיות שאם היינו מטפלים בהם בזמן, בגיל הצעיר, היינו מונעים אותם, עכשיו, והטיפול בדברים האלה הוא טיפול רגשי. טיפול רגשי, תמיכה רגשית חזקה יכולה להציל ילד שלא יכול לקבל את הריטלין ולא יכול לצאת מהבעיות בצורה רגילה. תודה רבה.